אין מקום טוב יותר לרוח ודימוי מירושלים. עירם של נביאים וחוזים, עיר של משוררים וסופרים, עיר של חולמי חלומות. אני שמחה ונרגשת לפתוח את Hacking the Walls, הקאטון מגדל דוד בירושלים. אתם בעצם היום מצטרפים לשרשרת ארוכה של אמנים ויוצרים שניסו להמחיש את הפלא הזה שנקרא לירושלים במשך הדורות לאנשים שלא מגיעים לירושלים. הצלחה! עשיתי הרבה הקטונים בחיי, אף פעם זה לא היה בתפאורה כזו. לקחתי חלק בהרבה הקטונים בעבר, וזו חוויה מאוד מיוחדת לעשות את זה כאן, בין כל הקירות האלו. זה בהחלט מוסיף השראה לתוך האפליקציה. זו חוויה מדהימה. מקום קסום, מקום יפהפה. אירוע מבורך, ואני שמחה שהתחום מתקדם בארץ. הייתי כבר בכמה וכמה הקטונים, והמקום הזה הוא מטורף בעיניי. זה העניק השראה וזה ניצח כל דבר אחר שחווינו בעולם הזה של הקטונים ותחרויות. ואני חושבת שמה שראינו פה זה באמת זה. זה כאילו חיבור בין צעירים ומכל מגזר, מכל העולם. The experience I had here is unique and so different than anything I had worldwide. טוב, המקום הראשון, זומבי ראט!